סירקניז! שלום, איתכם סמיון, אתם צופים בערוץ טייסטי לבנץ. אני מניח שכמה מכם, במיוחד כאלה שמכירים את הבישול הבוכרי, לא מהדרכות האינטרנטיות, אלא קצת יותר מקרוב, שקראו את הכותרת של הוידאו, חושבים לעצמם, וואו, אשכנזי הזה התחרפן, איזה מתכון אותנטי ואיזה מתכון הנכון ביותר. מישהו בוודאי יגיד, אצלנו במשפחה בישלו אחרת. נכון מאוד, אין מתכון אחד והיחיד, אבל יש כללים שמאפיינים את התבשיל כאותנטי. הוידאו הראשון שצילמנו היה מוקדש לבחש. והיום אני עושה עוד תבשיל בוכרי מסורתי, את אושי סירקניז. אחד הפלובים הבוכרים האהובים עליי. כמו כל פלוב, גם סירקניז אפשר להכין בצורה שונה. אף כמובן שלא חורגת מהכללים המוסכמים לגבי התבשיל, ולא נוגדת את העקרונות של הטכנולוגיית הכנת פלוב. זאת אומרת, אורז שהוכן בכמה שלבים. סירקניז, מה זה? פלוב בוכרי, אני מחזיק בידיים שום. בשפת המקור, סיר זה שום. יש כאלה שיגידו שהשורש הוא נשען על המילה סירקה, שזה חומץ. אפשר לשלב בין שניהם. בכל מצב זה פילב שיש בו המון שום. וזה בדיוק מה שיקרה היום. אוקיי, מתחילים. סיר, מכסה אנחנו נצחה. שמן. אנחנו מוסיפים משהו כמו 70-100 גרם, יהיה פה מספיק שומן גם בבשר אחרי זה, ומדליקים. בינתיים מתחילים מקיצוץ שום. חילקתי את השום לשתי מנות שוות, אנחנו נצטרך את זה גם עכשיו וגם טיפה יותר מאוחר להמשך החיים. השמן חם, אני ממלא מצקת פלוס מינוס, חצי, ושופך על השום. השמן חם מוסיפים לתוך הסיר בצל. הבצל חתוך לקוביות קטנות, אפשר חצי ירח, אפשר לחתוך אותו בצורה אחרת. בגדול זה לא כל כך משנה, ממילא הוא ייעלם לנו בתבשיל אחר כך, לי נוח בצורה כזאת. הבצל אנחנו מטגנים משהו כמו 10 דקות לפחות, עד לקבלת צבע זהב אדמדם. הטיגון של בצל נמשך משהו כמו 5 דקות. אני מוסיף זרי כמון שיוסיפו את הטעם והארומה לשמן והבצל. הבצל הגיע לרמה שאני צריך, הזמן המתאים להכניס שום. מטגנים בצל ושום ביחד, דקות ספורות. מוסיפים בשר. הבשר מתבשל בינתיים, אנחנו עוברים לגזר. הזמן המתאים לחתוך אותו לקוביות קטנות לפני שאנחנו משלבים אותו לתוך הסיר.
הבשר מטוגן עד לרמה שאני צריך, מוסיפים גזר וכמות נכבדת. מערבבים. כמה יפה. ומיד מוסיפים עוד קצת תבלינים. כוסברה טחונה. אבקת כמון. ופלפל גרוס שחור. ומיד מערבבים. אנחנו מטגנים הכל בתוך הסיר דקות ספורות, ואז עוברים לשלב הבא. מערבבים כל הזמן אגב. אני לא רוצה בישול עדיין, אני רוצה טיגון. זה בדיוק מה שמתרחש בתוך הסיר. היה לי חומוס במקפיא ותכננתי לשים אותו עכשיו, אבל קרה משהו שלא בדיוק תוכנן. החומוס שהיה במקפיא הוא לא היה מושרה, אלא היה מבושל. לכן אני קצת מדלג על השלב הזה, למרות שאני יכול להוסיף אותו ממש בסוף. אני חושב שעדיף לעשות ממנו חומוס, באמת, ולזה הדבר הזה היה מיועד. עברו משהו כמו 7 דקות, גזר כבר די מוכן. מוסיפים לזה מים ומשאירים לחצי שעה. מוסיפים מים כך שזה יכסה את כל תכולת הסיר, משהו כמו סנטימטר, 2. מוסיף מלח, משהו כמו כף. אני מעביר את הסיר לאש נמוכה יותר, ובינתיים אנחנו עוברים לטיפול באורז, זאת אומרת משרים אותו. בקערה יש לי קילו של אורז, אני הוספתי 2 כפות מלח, אין מה לחשוש שזה יהיה מלוח מדי, כי האורז יספוג בדיוק כמה שהוא צריך ואנחנו נשטוף אותו בסופו של דבר. עכשיו אני מוסיף לכאן מים חמים 60-70 מעלות ומשאיר אותו להשריה. חצי שעה 40 דקות זה בדיוק הזמן שהכל יהיה מוכן בסיר. שוטפים אורז, הוא היה מושרה משהו כמו חצי שעה 40 דקות. באמת לא הסתכלתי על השעון. המים מלאים בעמילה. ושוטפים כמה פעמים עד שהמים יהיו שקופים. המים שקופים, האורז מוכן, בינתיים אני משאיר אותו מכוסה כי אסור להשאיר אותו ללא מים הרבה זמן כי הוא פשוט יהפוך להיות לגמרי שדיר, ואז אנחנו עוברים לסיר. הזרבק, המרק שהוא הבסיס לתבשיל, מתבשל משהו כמו 40 דקות, עכשיו זמן המתאים לטעום האם זה מלוח מספיק. לא, אז אני מוסיף קצת מלח. מוסיפים מלח קצת יותר ממה שהייתי עושה אם הייתי מבשל מרק או תבשיל נפרד, כי צריך שאורז גם יספוג את הנוזלים מכאן, והנוזלים כמובן צריכים להיות מלוחים. אנחנו מוסיפים אורז, כאן רותח ממש ומבעבע כמו שצריך.
המים ממש לא מספיק לנו, אז אני מוסיף מים רותחים שמוכנים כבר. מאוד חשוב שהמים יהיו רותחים. המטרה שלנו לבשל אורז כך שהוא יהיה מוכן ל-70-80% ולעדות את המים. אם לא יספיק לנו נוזלים, אז אנחנו נוסיף. מאוד חשוב לעשות כל מה שאני עושה עכשיו על האש גבוהה. צריך להוסיף עוד קצת מים. האורז יכול לספוג לתוכו עוד קצת נוזלים, למרות שהוא ממש קרוב למה שאנחנו צריכים. אנחנו מעבירים את הסיר לאש נמוכה יותר. האורז מוכן כבר בדיוק כמו שאנחנו צריכים. בונים פה איזה הר. מכסים את זה בפלטה. עכשיו, המכסה עוטפים בבד נקי, ויוצרים תרמוס. אנחנו משאירים את הקונסטרוקציה שלנו לנוח משהו כמו 20 דקות. למעשה יצרנו כאן תרמוס, תהליך האידוי התחיל. בינתיים אנחנו נכין סלט, כי לא אוכלים שום פלוב ללא ירק. מלח, פלפל וגם עבור. ונבשל ביצי חוגלה. זה לא בדיוק מסורתי, אבל במולדת שלי לשעבר, מלפני 30 שנה, היום נהוג להגיש ביצי חוגלה יחד עם כל פילאו שעושים. אני לא יודע למה בילדות שלי זה לא היה, אולי בגלל שלא היו ביצי חוגלה, לא יודע. אין לי מושג, אבל אנחנו נעשה את זה, נראה לי שזה יתאים. עברו משהו כמו 20 דקות. אתם זוכרים את השום ששפכנו עליו שמן רותחים בהתחלה ממש? השום הזה עכשיו עובר לתוך הסיר. אנחנו מערבבים את הכל, והוא ייתן עוד ארומה וטעם לתבשיל, ואנחנו שוב פעם נכסה את זה שהשום עוד טיפה יתבשל. אנחנו מפרקים את הקונסטרוקציה הזאת עכשיו, בודקים את האורז. נראה מאוד נחמד. תואמים את האורז. מעולה. לא צריך שום אש יותר. מוסיפים את השום. מערבבים. מכסים את המכסה לעוד איזה 10 דקות, שכל הטעמים יתערבבו בינם לבין עצמם, ואוטוטו זה יהיה מוכן. פותחים. למדתי. טוב, הגיע הזמן לטעום את מה שעשיתי. במחוזות שבהם נולדתי, לא מעט אנשים אוכלים
פילה בידיים. אומרים שזה טעים יותר מאשר לאכול עם הכף. כך גם אני חושב, לחוש טעם וריח מצטרף חוש מישוש שמוסיף לחוויה. נהדר. בתיאבון לכולם, או כמובן גם לי. לחיים.